אז ככה, כל הילדות שלי אמרו לי מה לעשות ומה לא לעשות, ואני הקשבתי לשטויות האלה. לא לשבת ליד פינה של שולחן זה מביא מזל רע. ואם אתה רואה חתול שחור, אתה יורק כי זה מביא מזל רע. כמה פעמים אמרתי לך לא להסתכל על מראה שבורה? זה מביא מזל רע ל7 שנים. 7 שנים, אתה מבין את זה? ביי. בוא לפה! תחזיר את הארנק אבל! תחזיר את הארנק כבר! הארנק! ידעתי שתבוא. ראיתי אותך אתמול. מה את רוצה ממני? הזהרתי אותך. אז אני מבינה שאתה לא רוצה לדעת מה עוד יש לי לומר. מה? ידרס לי הכלב? לא, אני עומד למות מחר. משהו הולך לקרות ביחסים שלך ושל אמילי. מאיפה את יודעת איך קוראים לה? מאיפה את יודעת איך קוראים לה? מה, את לא שומעת מה אני אומר?